אנחנו מתחילים לארח בגלריה הלבנה שלנו את דרור, שהוא שכן, קודם כל הוא שכן, אחר כך הוא אומן, שהוא קודם אומן, הוא שכן. הוא לא הראשון מהסביבה שאנחנו מארחים כאן, אנחנו מארחים גם אומנים מרחוק, אבל השיתוף פעולה הזה שהוא הולך ומתעדף מאוד מוצלחת בעיניי, כי אתם יודעים ודאי שגלריות פריפריאליות לא זוכות להרבה ביקורים. ואני אומרת שהיתרון שלנו זה שיש לנו פה סביבה שהיא ודאי גם לא נוסעת המון לתל אביב, ששם קורה הכל. לפחות מה שמתרחש פה בתור מבחינה אומנותית. האומנים שעובדים ונורא זקוקים לאיזושהי חשיפה, זה מה שיכול לחבר בין דברים. אני כל פעם שקורה דבר כזה שאני יכולה לפתוח טיפה את הגלריה לקהל, אומרים שהרבה חברים יקיבוץ מדינה, אבל